מאות צעירים עם דגלי ישראל נענו לקריאת ארגוני הימין לבוא לצעוד בשער שכם בעיר העתיקה בירושלים, אך נחסמו על ידי המשטרה. הצעדה התארגנה בעקבות המתיחות הביטחונית ואירועי הטרור שהיו השבוע נגד יהודים שעשו את דרכם לכותל. זה לא ביטחון המדינה, זה ביטחון הקואליציה. נפתלי בנט מקבל הוראות ממועצת השורה, צריך לומר את זה. מועצת השורה נתנה הוראה לבנט לא להכניס יהודים להר הבית, התקפל, הרים דגל לבן. כמה שעות קודם לכן הודיע ראש הממשלה בנט כי המשטרה תמנע מחבר הכנסת בן גביר לצעוד בשער שכם מחשש להסלמה ביטחונית. אני אעמוד על זה שמצעד הדגלים יתקיים כסדרו. כמו בכל שנה ביום ירושלים, שיהודים יוכלו להמשיך לעלות להר הבית, אבל אני לא אתן להפוך את חיילי צה"ל ואת החיים של השוטרים שלנו למשחק בידי פוליטיקאים בלתי אחראים. בן גביר מצידו בחר להגיע לצעדה. לא מוותר על שער שכם, אם לא היום אז מחר, אם לא מחר אז מחרתיים, אני אגיע לשם. אנחנו לא עובדים אצל מועצת השורה, החמאס לא מפחיד אותי, ומי שמפחיד אותי זה בנט שמחלק את ירושלים. מאות מהצועדים שינו מסלול והחלו לצעוד לכיוון הכותל דרך שער יפו. חבר הכנסת בן גביר הודיע כי יעביר את הלילה בכיכר צה"ל הסמוכה לעיר העתיקה ויקים לשכה פרלמנטרית. מוקדם יותר הבוקר השליחו פלסטינים בהר הבית אבנים ובקבוקי תבערה על כוחות המשטרה במקום. מאות יהודים עלו היום להר הבית. אנחנו עלינו להר הבית הבוקר, ואיך שאנחנו עולים, מתחילים לזרוק לנו אבנים מהמסגד. אתה רואה ככה שוטרים עומדים דרוכים, מקום כזה קדוש. אנחנו באנו לשמוע קדושת המקום, עולים לרגל, חג המצות, וערבים חללים את המקום ומנסים לפגוע ביהודים, זה עצום מאוד. בצל המתיחות, כ-20 אלף איש השתתפו הבוקר בתפילת החג וברכת הכהנים ברחבת הכותל המערבי. הייתה תפילה מאוד מאוד מרגשת, בטח שזה אחד משלושת הרגלים שכל יהודי מחויב לעלות ולהיות כאן בתפילה, אבל מעבר לזה, הארגון כאן של התפילה בציבור של ברכת כהנים, מעמד ממש מרגש. אני אמת פעם ראשונה בתפילה כזאת עם כל המשפחה שלי. באנו לכבוד היום הולדת שלו. חששתם להגיע בכבוד המ... לא. זה המדינה שלנו, הבית שלנו, הכותל שלנו, לא חוששים. לפי הערכות, בשנים הקודמות, מספר המתפללים היה כפול מהיום. אסור לנו להפקיר את ירושלים, אסור להפקיר את הכותל. זה שבנט לצערי מחלק את ירושלים לאיפה שמותר ליהודים להסתובב, איפה שלא, זה נורא, זה כואב, כי חלילה חלילה אסור שהמקום הזה, תמונות ריקות, זה ניצחון לאויבים שלנו. אני רוצה לאחל עם ישראל שיקבל את הכוח ואת האומץ שלו ויבין שזה הבית שלנו, זכותנו על המקום. פה היה בית המקדש שלנו. אחרי שבוע סוער בירושלים, במשטרה מקווים כי סיום חג הפסח יקטין את החיכוך במקומות הקדושים, והשקט יחזור לעיר הבירה.